אז אנחנו נמצאים בעידן של שינויים, של אי ודאות, גם ביטחונית וגם כלכלית, וזה בעצם אתגר מאוד מאוד גדול ליזמים ולמשקיעים, ואנחנו נדבר על השקעות בזמן מלחמה בתקופה הזאת, ואיך בעצם כדאי לנווט בעולם הסטארט-אפים בתקופה הזאת. ואנחנו נשאל, יש לנו כאן כמה שאלות, ואנחנו נשאל, אבל אנחנו ממש נשמח שבעצם תצטרפו אלינו לשאלות, דברים שבוערים אצלכם כסטארט-אפיסטים. אנחנו ממש נשמח ככה לשאול את הפאנל שלנו. אז קודם כל אנחנו נשמח מאוד ככה שתציגו את עצמכם, אז ניתן באמת ל-Ladies First של מריה, בכל זאת מניו יורק. אז מריה, בואי תספרי לנו קצת על עצמך, על הניסיון שלך בעולם ההשקעות. כן, אז קודם כל, אני כל כך שמחה שיצא לי להצטרף, ואני קצת מבואסת שאני לא איתכם in person, אבל as good as it gets בשלב הזה. אז דוקטור מריה בלכר, ניו יורק, founding partner Serendipity Impact VC, משקיעים ב-early stage mental and neurotech. זה בהדליינס, בהכשרה שלי, בהשכלה שלי, אני מגיעה מתחומי ההתנהגות צרכנים, קבלת החלטות. 11 שנים כאן מעבר לאוקיינוס, הייתי founding director של YU Innovation Lab, mentor, advisor, boards, VC, startups, בעולמות שקשורים באמת לחוויה האנושית בגדול, ובשנים האחרונות המיקוד הוא במנטל ובניורו, ובעצם בכל מה שקשור למוח שלנו וההשפעה שלו על איך אנחנו חיים, איך אנחנו מרגישים, וכמובן הבריאות. זה ככה, בגדול. אסף. נעים מאוד, אסף וייס. אני היום משמש בתור CTO ומהקבוצה המייסדת של קרן הון סיכון שמשקיעה בדיפ-טק בשם Earth and Beyond. במקביל אני דירקטור בפורום של אנג'לים שמכיל כל מיני גופים כמו פורום החברות, שזה כל המנכ"לים של החברות הגדולות מישראל, בוגרי יחידת 8-1, גם פורום CFOים, שזה כל ה-CFOים, ובקצור קבוצה מאוד מרשימה, כולל אוניברסיטת בן גוריון. בעברי אני בהכשרה פיזיקאי, מתמטיקאי, עם תארים מתקדמים בהנדסת חשמל. עשיתי את זה בתלפיות, אחרי זה 21 שנים ביחידה 8-1, שם התעסקתי כמעט בכל תחום טכנולוגי אפשרי. אחרי זה שנים בתור CTO בחברה הולנדית בינלאומית, אבל בתחום ה-Industrial Tech, שם המון עיסוק ב-M&A של חברות בין השאר, וניהול טכנולוגי, ואז הצטרפות לצוות שהקים את Earth and Beyond. זה לגביי. שלום, אני גיא צורבל, אני היום מייעץ לסטארט-אפים, בתחילת דרכם, ממש בשלבים של ההקמה, ומשקיע גם כאנג'ל וגם כמוביל של קבוצת האנג'לים, בתחומים של AI ובריאות דיגיטלית. בעברי, ברקע שלי, אני גם טכנולוג, למדתי מדעי המחשב, עבדתי מעל עשור בסטארט-אפים בתחום של טלקום, גם כמנהל פיתוח ו-R&D, ולאחר מכן כמנהל פיתוח עסקי, עוד כ5-6 שנים. אני מחזיק בתואר שני ודוקטורט בחקר המוח, חישובי, שבו חקרתי אלגוריתמים של מערכת הראייה, בתחום האנקודינג והדיקודינג, קצת כמו שראינו אצל אלון. ובשש שנים האחרונות, פחות או יותר, אני עובד עם סטארט-אפים. בתחילה הייתי בסמסונג, עשיתי שיתופי פעולה עם סטארט-אפים, טכנולוגיות עמוקות, במגוון של טכנולוגיות, כולל עבודה על גרנטים בתחום של נוירו, אבל גם סייבר, קוונטום, AI, מודלים חדשים, וכמובן סנסורים ומצלמות וכל מה שאנשים חושבים עליו כשחושבים על סמסונג. עבדתי כשנתיים ומשהו בקרן הון סיכון ג'נרליסטית, ולפני כ5 חודשים התחלתי את המסלול שבו אני נמצא עכשיו. תחום הנוירו מאוד מאוד קרוב לליבי, אני מלווה חברות ועובד עם חברות בתחום של נוירוטק מהיום שסיימתי את הדוקטורט, כולל פרק קצר של יזמות בתחום, ואני שמח להיות פה. נהדר, אז תודה רבה לפאנליסטים שלנו, ואני ככה רוצה להקריא לכם מהדוח שפורסם עכשיו של הרשות לחדשנות. הוא פורסם לפני יומיים, אז עוד לא הספקתי ללמוד אותו בעל פה, אז תסלחו לי שאני מקריאה.
אז לפי הדוח, ההשקעות שבוצעו מ-7 לאוקטובר עד אמצע אוגוסט השנה עמדו על 9 מיליארד דולר, שבעצם זה אומר שזה סכום דומה לתקופות מקבילות, אם אנחנו מוציאים את השיא שהיה בין 2020 ל-2022. מצד שני, יחד עם זאת, אנחנו יודעים ש60% מההשקעות הן של חברות בוגרות. איך בעיניכם זה, קודם כל, אם אתם מרגישים את הנתונים האלה בשטח, ומצד שני, איך אתם חושבים שזה ישפיע על ההתפתחות של עולם הסטארט-אפים, שזה השקעה יותר בסטארט-אפים מתקדמים מול סטארט-אפים צעירים? מה המחשבות שלכם על זה? אני מכיר דוח הזה במקרה לא רע, גם יצא שדיברתי עליו עם יושב ראש הרשות. אמרו לפניי, there are lies, there are terrible lies, and there are statistics. כשמסתכלים על נתונים כאלה, לא מדברים על באיזה ולואציה אותן השקעות נעשו. האם זה קרה בדאון ראונד או בפלט ראונד, שזה אומר שוואלה, קנו את החברות, אולי מישהו בא לפה ופשוט עבר עם עגלת הקניות שלו וקנה חברות בזול? זה מזכיר לי משפט שהפרופסור שלי היה אומר לי, שהסטטיסטיקה זה כמו אינקוויזיציה. אם תענה אותה מספיק, יעשו מה שאתה רוצה. ולמעשה יכול להיות שמה שרואים פה, זה שאפילו אם זה אותם השקעות כמו שנה שעברה, באותה תקופה, אבל יכול להיות שזה פשוט עשו פה מכירת חיסול בארץ, כי חברות עומדות להיסגר, חברות היו בקשיים, ככה שזה צריך עוד צבע למספרים האלה. אבל לצד זה, זה בלי שום קשר נתון מדאיג. אם אין איזון בין ההשקעות בחברות קטנות לחברות גדולות, זה סימן שיש פחות חברות גדולות שירכשו בעתיד. כי זה אומר שעכשיו בעיקר משקיעים בקנייה של הדברים הבשלים, או השקעה בהם, והעתיד שלנו, כמו שגם אמרו לפניי, לוט בערפל. האם אנחנו נצליח, עם מה שלא נזרע היום, לא נראה בעוד כמה שנים. וזה שההשקעות נותבו למקומות שהם פחות early stage, זה סימן לא טוב. מישהו רוצה קצת אופטימיות? אני מסכים עם כל מה שאמרת. אני חושב של early stage יש חשיבות עצומה. סטארט-אפ שלא נולד כ-early stage, הוא לא יכול אחרי זה לצמוח ולעשות IPO ולהימחר. אני כן חושב, ואני מסכים, הייתה תקופה של קונסולידציה. ספציפית בארץ זה היה מאוד נוכח בסייבר, אבל בכלל יש תקופה של קונסולידציה, ובאמת שלא יודעים את הוולואציות, וזה משפיע על הפרספשן, והרבה יזמים שאני פוגש, מתחילת הדרך, זאת אומרת, רגע, בכלל אתם משקיעים, בכלל יש כסף להשקיע, ראיתי את זה גם בתוך קרן, וגם כמשקיע עצמאי. ואני חושב, המסר שלי לגבי זה, זה שאני חושב שא', יש מקום להקים דברים, וצריך להקים דברים איכותיים, ויש אנשים שמסתובבים עם רעיונות ומגייסים כספים, ואולי טיפה יותר ספציפית לענות על השאלה, אז אני חושב שיש קרנות שמשקיעות ומשקיעות בשלב מוקדם. יש קרנות כאלה, גם בעולם וגם בארץ. זה נכון ששנה ושנה וחצי האחרונות היה להם פוטנציאל של דילול, של חלק מהקרנות שלא הצליחו לגייס, חלק שהן יותר מתחזקות, פחות כסף זול, כמו שהיה אולי לפני שנתיים, אבל יש כסף להשקעה ויש קרנות שיושבות, יש קרנות ויש משקיעים שיושבים על כסף לסטארט-אפים הנכונים. אז אני כן חושב שהיה פה תהליך שהוא אולי קשה, אבל זה תהליך גם שיש לו איזשהו אפקט מטהר קצת, כי הסטארט-אפים שאתה רואה היום, שכן מצליחים לעלות מעל הרף של הרעש הזה, אז סטארט-אפים בדרך כלל יותר איכותיים, יותר מחשבה מאחוריהם, ולא כאלה של מה שנקרא זירפ, שהכסף נשפך וכל רעיון מקבל מימון. אז יש בזה קצת היגיון, אבל זה באמת תקופה מאתגרת. כן, חשוב להגיד באמת שאני רואה את העובדה שסטארט-אפים בתחילת דרכם מתקשים מאוד להשיג כסף, וצודק פה ידידי שאומר שסטארט-אפ טוב ישיג בסוף כסף, אבל הוא יצטרך להסתובב הרבה ולפגוש כמעט כל קרן וכל אנג'ל כדי להצליח להגיע
לכסף הזה שהוא רוצה, וכנראה זה יהיה בוולואציה משמעותית פחות ממה שהוא היה משיג ב-2021, ובטח פחות ממה שהוא חושב שמגיע לו. אבל כמו שגל גם אמר, זה גם טוב. זה מתחיל את הוולואציות של הסטארט-אפים בנקודה הרבה יותר נמוכה, מה שמאפשר השקעת המשך הרבה יותר הגיונית, בוולואציות הרבה יותר הגיוניות. סטארט-אפ שבפרסיד שלו מגייס $5 מיליון, וזה אומר שהוא כאילו שווה איפשהו בין 20 ל-25 מיליון דולר על ההתחלה. מה יהיה לו בראונד הבא? כמה אז הוא יהיה שווה? האם הוא יצדיק את היותו שווה פי 2, 50 מיליון דולר על עבודה של שנתיים? זה אירוע בריא לגייס פחות בוולואציות נמוכות, זה דבר בריא מאוד לסטארט-אפים. אולי ניתן שנייה למריה? כן, אני חושבת שאסף וגיא אמרו כמעט את הכל. אז קודם כל, משקיעים פחות ב-early stage, זאת ההתחלה של הפאנל אם אנחנו מסתכלים על זה. פחות השקעות ב-pre-seed ו-seed, הסיכוי שיצמחו חברות שאחר כך יגייסו את ה-A ואת ה-B הוא פשוט סטטיסטית יותר נמוך. אני חושבת שכנראה רוב הקהל, אני לא רואה אותו, אבל אלה יזמים שהם נמצאים בשלבים האלה של ה-pre-seed ו-seed, ואני בטוחה שהם יכולים לחלוק את הניסיון שלהם בימים אלה לגייס ואיך זה הולך. אז הרבה יותר קשה, אבל כמו שאמרו לפניי, יש קרנות שמשקיעות ב-early stage, רמות הסיכון, גם המציאותיות וגם הנתפסות הן הרבה יותר גבוהות, מה שאומר שיזמים שיוצאים לגיוס היום בעצם נדרשים להוכיח, חובת ההוכחה עליהם, זאת אומרת מוולידציה עד מוצר עד שוק, ובסוף זה כן מטרה שזה ייצר חברות שהן יותר טובות, אבל זה מהצד של המשקיעים. כשאתה בצד של היזם אני בטוחה שזה נכווה בצורה קצת שונה. אז בואי תמשיכי עם השאלה הבאה כבר, ודיברת על ולידציה. אז בעצם בגלל המורכבות של התקופה הזו, וצריך כמשקיעים לסנן את היהלומים שלכם כסטארט-אפים, אז איך אתם מזהים את הסטארט-אפים ספציפית בעולם של הבריינטק, שיש להם מורכבויות משלהם, ואולי גם קצת יותר ארוך, מסע יותר ארוך? איך אתם מזהים מי היהלום בעצם? האם האסטרטגיה גם השתנתה? האסטרטגיה שלכם השתנתה בעקבות המצב? אז אני יכולה לדבר על עצמנו ועל סרנדיפיטי. הפילוסופיות ההשקעה שלנו היא מראש להשקיע בחברות שפותרות בעיות אקוטיות שכרגע אין להן פתרונות, או שהפתרונות הקיימים לא מספיק טובים. So we're investing in startups that are solving major unmet problems and needs עם deep tech. זאת נקודת ההתחלה שלנו. אז זה לא השתנה יותר מדי. אנחנו כן, ואני חושבת שזה נכון לרוב המשקיעים, מסתכלים על סטארט-אפ שהשוק שלו הוא גדול ופוטנציאל צמיחה, ואותם אנחנו עם הפנים לארצות הברית, אז מבחינתנו חברות שמכוונות לשוק האמריקאי הן יהיו בטופ של הפאנל. אני אגיד שעבורי התשובה לשאלה בסוף היא לא. זה לא שינה את איך שאני מסתכל על חברות בתחום של ניורו. חברות, אני מסכים עם מה שנאמר. אני חושב שחברות, חברות early stage באופן עקרוני, אולי המרכיב הכי חשוב זה האנשים. מי הם, הרלוונטיות שלהם לתחום, טרק רקורד אם יש וכדומה, וכל ההסתכלות שלהם בכלל על עולם הבעיה והפתרון. ספציפית בנורוטק, אני חושב, האמונה האישית שלי היא שזה חייב להיות פתרון עמוק. אני מאז אמצע הדוקטורט שלי, פחות או מ-2010, אני מסתכל על חברות בתחום של נורו, ותמיד היו כל מיני חברות של דברים שקשורים לתנועות עיניים, ו-EEG, וכל מיני דברים שהם יותר accessible, כי אתה לא צריך אלקטרודה בתוך המוח, כמו נורלינק, ודברים שהראינו קודם אלון. וזה כאילו לכאורה פונה לקונסומרים, אבל הדברים האלה לא תפסו. אנחנו כבר איזה 14 שנים מאז שאני התחלתי להסתכל על זה. מצד שני, פתרונות שהם עמוקים יותר, שיכולים לפתור, כמו שנאמר, בעיה אמיתית, מחלה, מחלות נפש, מגוון של בעיות נוירולוגיות שלא רק שהן לא פתורות, גם המנגנון שגורם להם הוא לא מובן לחלוטין, ממש בתחילת הדרך.
דברים כמו אלצהיימר, שהיו כיוונים שנים נחקרו, ולא בטוח שזה בכלל הכיוונים הנכונים, ועוד מגוון מחלות פרקינסון, שזה תחום שעסקתי בו קצת כיזם. אז אני חושב שעומק הפתרון, definitely, Deep Tech, לדעתי האישית זה must בעולם של נוירוטק. זה לא חייב להיות עומק, זה לא חייב להיות מולקולה, או עם איזה טארגט ספציפי, זה לא חייב להיות כימיה, אבל זה צריך להיות עמוק. גם אם זה תוכנה, זה צריך להיות בזה עומק, וזה בדרך כלל עומק מדעי בתחום של נוירוטק, והאנשים. זה לא תחום שלדעתי, בגלל הקושי ומיעוט ההצלחות, צריך לומר ביושר, לא תחום שכדאי להיכנס אליו כיוזמה ראשונה. בא לי להקים סטארט-אפ ראשון, ואני עכשיו הולך לפתור את בעיית המוח. אני רוצה שנייה להגיד משהו, וזה בהמשך למה שאסף אמר. אתה בעצם אומר שסטארט-אפים היום צריכים, אם הם טובים, הם צריכים ללכת לחפש יותר זמן כסף, הם יצליחו בסוף. אני חושבת שכולם פה יסכימו עם האנלוגיה שלהיות יזם זה כמו לקפוץ ממטוס ולתפור את המצנח בדרך. בסוף אתה מתקרב לרצפה ואתה תתרסק. אז אם אתה צריך לחפש יותר זמן כסף, אז הסיכויים שלך להתרסק הם יותר גבוהים. עכשיו יחד עם זאת, רגע, לומדים לתפור מהר. לומדים לתפור מהר, יש בעיית תפירה בקפיצה. אבל אני רק רוצה להגיד, למה אני אומרת את זה? כי אם אנחנו מסתכלים על התחום של נוירולוגיה, וזה מתקשר למה שאמרת עכשיו, של זיהוי של מולקולות, הכל פה מאוד עמוק, פתרונות מאוד קשוחים. זה לא עכשיו סטארט-אפ של מישהו. בדיוק. זה לא סופטוור שיושבים, מתכנתים, לא שאני מזלזלת בסופטוור, החברה שלי עושה גם סופטוור, אבל זה הרבה יותר פשוט מאשר לעשות את הדברים האלה. אז זה אומר שיזם בעולם הנוירולוגיה יש עליו עוד יותר קשיים מיזמים אחרים, יש פה הרבה יותר סיכון, אז מה העצה שלכם ליזמים האלה? אני שנייה אענה על כמה דברים שעלו פה. הסטארט-אפ בוחרים על פי איזשהו שילוש קדוש שאני חושב שהוא די מקובל, שזה קודם כל האנשים, וזה אומר אנשים שהם צריכים לדעת בין השאר גם לתפור מהר. המשקיעים פשוט לא מספקים את החוט, אז לא אמרתי שזה קל. והטכנולוגיה שבאזורים שלנו חייבת להיות פורצת דרך, אחרת כמשקיע באזורים כאלה מסוכנים, עם טווח מימוש ארוך עד שנמצא את הפתרון, אם אין לי איזשהו אדג' משמעותי, הסיכוי שלי להשקיע שם הוא נמוך, כי אני בסיכוי גבוה אגיע לקצה ואני אגלה שעוד הרבה כמו הסטארט-אפ שלי קיימים בעולם, ואז אין סטארט-אפ. אז לכן כן, אין את החשש ללכת לדברים הקיצוניים, המורכבים, עם ה-IP הכבד, כל עוד שיש פה באמת פריצת דרך משמעותית. והדבר האחרון זה שוק. שלפעמים יזמים נוטים להתבלבל ולחשוב שאם הפתרון שלהם הוא חשוב, אז הם ימצאו השקעה. לצערי, יש המון חברות טובות שהן לא VC fundable. כלומר, שאם הן לא יהיו שוות, הפתרון שלהם לא פותח שוק של מיליארדי דולרים, או $1 מיליארד לפחות, אבל בדרך כלל מדברים על $מיליארדי, תלוי איזה קרן, אז אף אחד לא ישקיע בהם, כי בסטטיסטיקות של הצלחת הסטארט-אפים, המכפלה של הסיכוי שהסטארט-אפ שלי יצליח, כפול כמה שהוא יהיה שווה בהמשך, פשוט לא מאזן לך את הטבלת אקסל של איך נראה הפורטפוליו הסטארט-אפים שלך כקרן VC. אז יכולים להיות הרבה רעיונות של יזמים שהם רעיונות טובים, רעיונות שמצילים את העולם, אבל לא מספיק מהעולם. ואז פשוט הם התקשו למצוא השקעה. ושוב חשוב להגיד, זה לא אומר שהסטארט-אפ או הצוות הוא לא טוב. אז דיברנו על הסיכון, שדווקא להפך, לפעמים סיכון או פריצת דרך משמעותית היא דווקא מעודדת. שאלת לגבי המצב, בעיניי VC טוב הוא כזה שיודע להסתכל אחורה ולראות שהיו מלחמות, ועדיין מדינת ישראל שרדה, ודווקא להסתכל על המצב היום בתור הזדמנות ולא בתור איזושהי מכשלה. יש היום סטארט-אפים מעולים שמגיעים היום, כמעט כולם מגיעים אליך כי הם חייבים לעשות את כל הסיבוב, בניגוד לפעם שמספיק שהם יתקלו באיזשהו עץ והוא נשר ממנו כסף. אז היום כולם מגיעים אליך, ואז אתה עושה את הצ'רי פיקינג שלך,
ככה של-VCs זה בהחלט הזדמנות התקופה הזאת, ובוולואציות סבירות סוף סוף. אז שוב, אני אומר, זה מנקודה סובייקטיבית. סוף סוף, תלוי כן, לאיזה עיניים. כן, כן, בדיוק, אמרתי, זה מנקודת מבט סובייקטיבית, אבל היום סטארט-אפים שב-21 גייסו הרבה, הם גוססים. כי הם לא יודעים להשקיע, להצדיק מול המשקיעים שלהם, ולואציות גבוהות, והם יוצרים בעיה. ממש הם תקועים בלי כסף ובשווי נורא נורא גבוה. אז, ולכן, בגלל שהכלכלה שלנו היא עם גלים, אז נכון, אלה שתפסו את תחילת הגל, הם זכו להיות יוניקורנים ומצליחים וכל זה, אבל זה מחמת הספק. בסוף, אלה שקצת תפסו את הגל באמצע, היום הם תקועים. והכלכלות המשיכו להיות ככה, זה בסדר. אגב, אולי אפילו בצורה יותר וולטילית ממה שהיה בעבר, בתרבות שלנו היום, שבאמת דברים קורים יותר ויותר מהר. אולי נפתח שאלה אחת לקהל, יש מישהו שרוצה לשאול? אז אנחנו נמשיך, יש, כן? אוקיי, אז מהמם. דיברת על משקיעים טובים שהם בעצם VCs טובים שהם באמת יודעים להסתכל על מצב, כן, עליות ומורדות, ובסופו של דבר להשקיע בטובים ולהבין שיש תקופות רעות. אבל אם אנחנו מסתכלים על משקיעים זרים, אז הם, כן, משקיעים זרים עלינו, אז הם לא תמיד יודעים לעשות את זה. אולי אתה מסתכל עם קרן ישראלית. אז איך אתה, א', אשמח לדעת לגבי ההסתכלות שלך על משקיעים זרים כרגע. זאת אומרת, אנחנו ראינו את המשקיעים הזרים שהם לא מיהרו להשקיע כסף אולי לפני שנה לפני המלחמה, ואז אולי קצת עם המלחמה. איך אתם מסתכלים על השקעות זרות? של אנג'לים זרים, של VC זרים שבעצם משקיעים בסטארט-אפים ישראלים, והאם אתה חושב כאסטרטגיה ליזמים בכלל, ב-early stage לפנות קודם אולי לישראלים ואחר כך לזרים, או שזה לא משנה ולהמשיך? נתחיל בעובדה שיש פחות השקעות מקרנות זרות בישראל, לא בגלל שזה פחות טוב פה, אלא כי זה פחות יציב פה. ובניגוד לאמירה שקרנות הון סיכון אוהבות סיכון, זה הדבר שהן הכי שנות. קרנות הון סיכון, באנגלית זה יותר נכון, זה venture capital. venture זה לא סיכון, בסדר? למרות שלפי הדוח של רשות החדשנות, שיצא ממש השבוע, אז רשמו שם שהקרנות הזרות שנמצאות בארץ, המספר שלהם לא ירד משמעותית, זאת אומרת שעדיין מקום מושבן פה. קודם כל הוא ירד. הוא ירד אבל לא משמעותי, זה לפי הדוח, אבל שוב אמרת על הדוח, אז אנחנו לוקחים את זה בערבון מוגבל. יש עוד כמה דברים בדוח הזה שאולי אתה לא מסכים, או לא מדויק. אבל אוקיי, תמשיך. מצד שני, יש המון אמון בישראל. וחשוב לסטארט-אפים וליזמים לדעת לייצג את הדברים, לשקף את הדברים בצורה נכונה מול יזמים בחו"ל. כאילו, חשוב מאוד לכל יזם, בין אם הוא בסטארט-אפ מתקדם, שמחפש השקעה, או בין אם בסטארט-אפ חדש, להציג, חבר'ה, business as usual. כאילו, נכון, יש מלחמה, משהו קורה שם, אבל אני בטוח שאתם, אם אני אגיד לכם, בואו ניסע לאוקראינה, אתם תגידו, אתה פסיכי, מתפוצצים שם דברים. המצב לא כל כך שונה מה שקורה פה, אנשים חיים שם, יוצאים לבתי קפה, מה שאתם רואים בחדשות הוא קשית מאוד מאוד דקה וצרה שנועדה למכור חדשות. אז בהיבט הזה חשוב להמשיך לשקף את ה-business as usual מול המשקיעים ולא להפוך את זה לאישו. זה לפעמים להמשיך לגייס מהם. לחלוטין. ואם אתם יכולים לגייס מחול, תגייסו מחול. אתם יכולים לגייס מהארץ, גייסו מהארץ. אני חושב שפה לא צריכים לבחול בחוט תפירה שלך. מריה, איך את מסתכלת ככה מניו יורק על המשקיעים הזרים? שאלה רלוונטית. בדיוק אתמול ישבתי עם משקיע אמריקאי, תומך ישראל, זאת אומרת מאלה
מראש מגיעים עם נקודת מבט מאוד מאוד favorable והשקיעו בעבר, וניהלנו שיחה בדיוק על מה שאנחנו מדברים עכשיו, על השקעות בתחום בתחום המדיקל טק בעיקר, ואני רוצה להגיד שיש סנטימנט מאוד חיובי והמון רצון לתמוך, אבל הסיכון הנתפס הוא פשוט קפץ. זאת אומרת, היום גם משקיע שהשקיע בעבר בסטארט-אפים ישראלים ועדיין מושקע בהם, they feel that it's much riskier, ועם כל ה-business as usual, you know, we can say the things, the way they perceive it, it's very different. אז אני מסכימה כאן עם אסף שצריך להגיד, again, it's not about saying business as usual. זאת שקודם כל צריך to acknowledge that it's not really as usual. במיוחד משקיעים שהשקיעו בעבר, הם כן רואים את השינויים. גם מי שלא צופה בחדשות ולא צורך משם, חדשות זה לא מקור האינפורמציה היחיד. לרובם יש משפחה, הם קשורים, הם מבקרים, אנשים שהם באמת connected. So, הם קצת מבינים את המציאות. יחד עם זאת, אני חושבת שהדרך to work around that, ועוד פעם, ניהלתי על זה שיחה מאוד ארוכה אתמול, זה להתמקד ב-risk mitigation strategies, ולהגיד, אוקיי, זה המצב כרגע, קודם כל הוא לא יימשך לנצח, ואנחנו יודעים שאחרי הירידה הזאת תהיה עלייה, אבל מצד שני גם להראות, אנחנו מדברים על במיוחד משקיעים אמריקאים, אוהבים תהליכים, אוהבים תכנון, אוהבים plan A ו-B ו-C והמון המון גיבויים. להראות שיש איזושהי חשיבה מאחורי מה שאתה עושה. נכון, זה מה שאני בונה וזה מה שאני מגייס, ואם זה לא יעבוד אז אנחנו נעשה א', ב', ג', ואם זה לא יעבוד נעשה ה', ו', ז' וכולי. אז אני חושבת שלהראות את צורת החשיבה, like your thinking process, כשאתה מדבר עם משקיע אמריקאי, זה אחת הדרכים להוריד את הסיכון הנתפס, במקביל ל-business as usual, even when business is not as usual, you know, we're still here and that's what we're doing. אז זה משהו שראיתי אתמול, אפילו בשיחה שניהלתי, איך פתאום, כשהתחלנו את זה, כשהעליתי את זה, you see a shift in how people feel. כי עוד פעם, אנשים מאוד משקיעים, מאוד רוצים לתמוך, מאוד רוצים להשקיע, יש חשש מאוד גבוה. זה מה שאני רואה כרגע, ומקווה שזה ישתנה בקרוב. גיא, אתה רוצה להוסיף על זה? כן, קודם כל, אני מסכים, שניכם מסכים, אסף, אני חושב שיש נסיגה בכסף זר, להסתכל על נוכחות של קרנות זרות בארץ זה דרך אחת למדוד את זה, אבל זה מדד יחסית מיידי, גם קרנות ישראליות וגם הקרנות זרות, הכסף שלהם, הם בעצמם סטארט-אפים, והמשקיעים שלהם, ה-LPs, הם ברובם זרים. רוב הכסף הוא זר, גם כל הקרנות ה-name brands שאנחנו מכירים פה בארץ, גם של early stage, הם ממומנות על ידי כסף זר, ואת המשיכה של הכסף הזה, יש איזשהו לג, יש דילי, אתה לא רואה את זה מיד. אתה מודד את זה בקבועי זמן של פתיחה מחדש של גיוס קרנות חדשות, האם זה באותו סכום, האם הם עלו בסכום, האם הם ירדו, האם נשארו אותו דבר. קרנות שלא מצליחות לגייס קרן 3 למשל, קרנות שהוקמו ב-COVID times, לא מצליחות לגייס קרן 3 ו-4 או גיוסים זהומים, והדבר הזה משפיע על האקוסיסטם. במיוחד אני חושב, זה יכול לבוא לידי ביטוי בסיבובים של כסף גדול, כי בשביל כסף גדול זה כסף שאין אותו בארץ, זה סבבי growth, המשך, זה כסף שקשה להביא אותו רק ממקורות ישראלים. אז זה באמת מאתגר, אבל מצד שני אני חושב שיש פה גם הזדמנות ל-early stage. אני בן אדם אופטימי, ואני חושב שהמשבר החריף שבו אנחנו נמצאים מאולי תחילת שנה שעברה, אפשר להגיד, אבל definitely מלפני שנה, it will pass. אנחנו נגיע למים יותר יציבים, ואני מאמין שאנחנו נצמח מזה. וסטארט-אפים שנולדים היום, והם מצליחים, לא משנה באיזה ולואציה, אפשר להתווכח אם זה טוב או לא רע ליזמים ולואציות נמוכות, שיוקמו ויצליחו להביא מהכסף שכן קיים פה, גם מקרנות ישראליות, בסכומים יחסית נמוכים, כי סיד זה לא כסף כל כך גדול, כשיגיע הזמן ואנחנו נהיה, הגל כבר יהיה בעלייה של כולנו אישית כמובן ושל המדינה, אז יהיה להם יתרון. מי שחזק היום, סטארט-אפים חזקים נולדים במשברים, ומי שחזק היום יכול להצליח עוד כמה שנים. רציתי לשאול, כשאתה מייעץ לסטארט-אפים, ואתה מסתכל עכשיו על התקופה וגם על המשאבים שיש להם כרגע, גם בהיבט של הצוות וגם בבנק, האם אתה מייעץ גם לשנות את המודל העסקי ולהתאים אותו לתקופה? או נכון, יש לסטארט-אפים, נכון, את
את החשיבה הזו של המודל העסקי, ולפעמים צריך רגע לעשות תזוזות קצת מבחינת המודל העסקי. או שאתה אומר, אנחנו במודל העסקי ו-no matter what, ונמשיך. אני אחלק את זה אולי שניים. המודל העסקי של סטארט-אפ הוא בדרך כלל, המודל העסקי של איך אתה מוכר את המוצר או את השירות שלך, איך אתה מוכר אותו ללקוחות, הוא נגזר מהשוק שבו אתה פועל ואיך נכון עבורך למכור ולמקסם את הערך שלך עבור החברה, ובסוף עבור משקיעים. אז אני לא בטוח שהזמנים, זה נכון שהם ישפיעו ממש על ה-value proposition של סטארט-אפ. כי לפעמים צריך בעצם להביא כסף. נכון. ולהביא כסף זה לפעמים הרגע למכור, ולאו דווקא להשקיע גם משאבים בפיתוח. אז אנחנו עושים רגע שיפטינג גם של כספים. כן, את צודקת. אז אני מתרגם את זה לדברים אחרים. אחד, אני חושב שלסטארט-אפים, גם לפני הצ'קים הראשונים וגם אחרי הצ'ק הראשון, וגם זה מצופה מהם היום, כשהם באים לפגישות של משקיעים, צריך lean budgeting. כן. אנחנו כבר לא בימים שאתה אומר, טוב, תגייס את כל העובדים שאתה יכול, תעשה, תבנה, תפתח מוצר אסטרונומי, תשקיע ב-UX, תביא growth, תביא זה. אנחנו כבר לא בעולם הזה, ולכן הבאדג'טינג בדרך כלל הוא יותר סקרוטינייזד גם בשלב ה-due diligence, שמסתכלים על חברה ורוצים לראות איך היא מתכוננת להשתמש בכסף שאתה כמשקיע נותן לה. אז זה דבר אחד. והדבר השני שאני מייעץ לסטארט-אפים, לפעמים בתחילת הדרך או לפני הכסף הראשון, זה שלפני שגייסת כסף, זה הזמן שלך לטעות. אז בוטסטרפינג, או עם כסף יחסית מצומצם, כן, של אנג'לים, אבל גם מהבית, זו דרך טובה לעשות טעויות שהן לא מאוד מאוד קוסטלי. ברגע שאתה לוקח כסף, seed funding, לצורך העניין, אפילו pre-seed funding, בסיבוב מסודר, השעון שלך מתחיל לדפוק, וכל טעות וכל פיבוט יכולה למחוק לך את החברה, כמו שאסף אמר. אז אני לא יודע אם דווקא הייתי שם את זה על המודל העסקי, אבל definitely ההתנהלות צריכה, היום מצופה בכלל מסטארט-אפים, להתנהל בצורה שהרבה יותר lean, עושים את הבר מינימום בשביל להגיע בדיוק למה שאתה צריך, ולא עושים למשל צימוד של ריסקים. אוקיי, אני אפתח את ה-MVP, אני אפגוש את השוק, אני אגיע ל$1,000,000, אני אשכפל את זה, ואז אני אגייס את הסיבוב הבא כשאני אהיה שווה $100,000,000. היום יש סינגל ריסק, אני מרגיש שמה שהולך היום, שההסתכלות של משקיעים היא ריסק דיקאפלינג, ולא כמו בעבר, שהיית גם מגייס וגם אחרי זה מממן את הגרוות באותו סיבוב, ובוא נשפוך עליו הרבה כסף שיצמח הכי מהר. אני לגמרי מסכים. יש אגב משהו מדהים באירוע שבו מתאימים את הסטארט-אפ למצב, לפחות כסף שקיים בשוק. סטארט-אפים זה גורם להם להיות ממוקדים, להתעסק רק בבעיה. היה לנו סטארט-אפ שהיה לו term sheet של $8,000,000 בפרסיד שלו, כן? שקפים, $8,000,000 קבל. ובסוף המשקיע משך את הטרם שיט הזה, אירוע לא נעים בכלל לשום סטארט-אפ, והם באו אלינו וקיבלו משמעותית פחות. ועד היום המנכ"ל בא אליי ומודה לי שנתנו לו הרבה פחות. הוא אומר, זה הכריח אותי לעשות רק את מה שצריך. אם הייתי מפזר את עצמי על כל החלומות שדמיינתי לעצמי שאני אעשה עם $8,000,000 האלה, הייתי פשוט הורג את החברה. וההתאמה למצב זה דבר שונה מאשר התאמה לשוק. כי אני מאוד מקווה שהשוק של סטארט-אפ לא אמור להשתנות בהתאם למצב. אם הוא כזה דינמי, סימן שיש פה משהו לא בריא בשוק שאליו הסטארט-אפ מכוון. אבל להתאים את עצמך לתזרים של המצב, זה בהחלט אני מצפה מסטארט-אפ. אסף, רק בהקשר, לפני שאני נותנת למריה להגיב, היזם הזה שהגיע אליכם, אחרי שהוא, ההשקעה הקודמת לא הסתדרה לו, האם זה בגלל שאתם חממה שעוטפת את היזמים, ובגלל זה הוא הצליח איתכם? או בגלל ששם זה מה שהוא אמר, על פחות כסף אני צריך לחשוב יותר מדויק? להגיד שזה לא בגללנו זה יהיה... זה אותך באופן ספציפי. לא, בכנות אני חושב שהם פשוט צוות מדהים, הסטארט-אפ הספציפי הזה, והם סופר סופר מוכשרים, וזה שהם אולצו להיות ממוקדים בהנחייתנו, נכון, אבל בסוף זה הם, אנחנו סתם ברברים בשכל כמו שאני עושה עכשיו, כן, אחרי זה כל אחד עושה מה שהוא רוצה, ורק באמת מי שטוב יצליח. הם הצליחו, כי הם טובים.
אם זה עונה לך על השאלה. מריה, רוצה להוסיף על זה? במיוט? רגע, שומעים אותך. כן, מעולה. אני לא יודעת אם אתם רואים אותי כי משהו התנתק, אבל... רואים. מעולה. אז כמו שאמרו לפניי, המודל העסקי הוא לאו דווקא חייב להשתנות, יותר נכון, עדיף שהוא לא ישתנה בעקבות המצב, אלא מה שכן יכול להשתנות זה באמת איך החברה מתנהלת. וכאן גם הנושא של מיקוד, ובסוף זה גורם, כשיש משאבים מצומצמים, זה גורם לכולנו להיות יותר יצירתיים, כולל ליזמים ולסטארט-אפים. אז בין אם זה בלפתח revenue streams נוספים ו-sales channels נוספים, ולהסתכל על דברים שאולי לא היינו מסתכלים עליהם אחרת, ואני חושבת שאולי בעיניי אחד הדברים הכי חשובים זה לקצר time to market. זאת אומרת, במקום לקחת את הזמן ובאמת לפתח את המוצר הכי ואת ה-UX הכי, בכלל כאסטרטגיה אתה רוצה לשים את המוצר שלך כמה שיותר מהר בידיים של הלקוח, כמובן בהנחה שהכל עובד ולא, you're not putting out there something half baked. אבל אם הצמצום הזה במשאבים הוא קטליזטור, אז אני חושבת שזה אחד הדברים הטובים שיוצאים. זאת הצורה שבה אתה מגיע יותר מהר לשוק, לומד, מתקן וחוזר חלילה. כן, יש שאלות מהקהל? כן. רגע. דיברת על EEG וזה שבאמת כאילו לא ראינו מס אדופשן של הדברים האלה עד עכשיו, ורציתי לדעת מהעיניים שלכם איך אתם רואים את כל הנושא של non-invasive כאילו versus invasive, ובכללי בידיעה של invasive זה מדהים, וכמו שדיברתם על עומק, זה העומק, אבל בסוף 99% מהאנשים כנראה לא יהיו באמת מסוגלים להשתמש בזה מכל מיני סיבות. אז איך אתם רואים את האופק בשביל טכנולוגיה שהיא non-invasive, wearables, EEG, EMG, דברים כאלה? אני אתחיל. אני חושב, דיברתי על זה קצת בהתחלה, זה נכון שהשימוש בטכנולוגיות שהן non-invasive הוא הרבה יותר אטרקטיבי, כי אתה יכול לראות בעיני רוחך איך זה מגיע לקונסומרים, למאס מרקט, ולא לפציינטים חולים או אנשים קטועי גפה שמוכנים לקבל מטריצת אלקטרודות על הקורטקס מתחת לגולגולת, מצד אחד. מצד שני, ה-state of the art היום בנורוסיינס, לדעתי across the board, הוא כזה שלפחות מבחינת השיטות, שלדעתי האישית, סוג הסיגנלים שאתה מקבל מכלים שהם non-invasive, כולל אפילו מכשירים שאתה צריך לשכב בתוכם, אבל definitely EEG, הם לא מספיק מדויקים בשביל לתת ערך משמעותי לאדם הסביר. ואני אומר את זה, אני הסתכלתי, נגיד בתקופה שלי בסמסונג, הסתכלנו על brain machine interfaces על ידי EEG, לראות הקלדה, ולראות מצב רוח, ולראות קשב, ולראות כל מיני דברים. אז יש מכשירים כאלה, יש להם אפליקציות צבאיות לפעמים, ולפעמים בנישות, specialty niches. לקונסומרים, ל-wide consumer audience, הסיגנלים האלה היום הם לא מספיק טובים בשביל לייצר ערך. ואם אני חוזר להערה של אסף על השוק, אני חושב שהשוק האמיתי בעולם הנורוסיינס הוא נמצא איפה שהבעיות הן גדולות ולא פתורות. איפה שהבעיות הן גדולות ולא פתורות. ואפילו ניקח את הדוגמה של ניורלינק, זה case in point, אז הוא התחיל ואמר נחבר כל אחד למוח וזה וזה, ובסוף הוא הגיע למדע עמוק, הוא השתיל צ'יפים בחזירים ועשה ניסויים, ממש שחזר מדע בסיסי ומדע אפליקטיבי שעשו באוניברסיטאות. אני אישית מרגיש בתחום הנורוסיינס, אני לא חושב שיש מנוס מזה, וספציפית ב-EEG מנסים כבר המון שנים, לא הייתה פריצת דרך טכנולוגית בסיגנל, לא בהדסטים, שתשכנע אותי, עדיין אולי, אני שמח לשמוע אחרת, שפתאום עכשיו יהיה משהו שיעשה את זה רלוונטי ל-wide consumer audience. תודה. אני חושב שוב פעם, זה עניין של שוק. אם מישהו היה שם פה על הרצפה ערימה של $1 מיליארד ואומר שמי שיפתור איזושהי בעיית EEG שקיימת היום, זה מה שהוא מקבל, כמות ה-R&D שהייתה קורית בתחום הזה הייתה מטורפת. בסוף אני מסתכל על הרבה מאוד טכנולוגיות שאני רואה בכוונה או כדרך אגב בתחומים האלה, והרבה מהם עדיין בסנדלים התנ"כיות לעומת הנייק אייר משהו,
שיש בתחומים אחרים. וזה הרבה נובע מכמה עקרונות פשוטים. אחד, השוק לא כזה גדול, וגם אם הוא היה גדול, הסיכוי שלך להצליח בגלל כל מיני חסמים כמו רגולציות, קושי, הקושי בלעשות ניסויים, צריכים בני אדם בשביל הדבר הזה, ולמצוא את כל הבני אדם עם הבעיות הספציפיות, להרים כזה ניסוי זה אופרציה קשה, לפחות קשה. וכל החסמים האלה מביאים לזה שאין מספיק השקעות בתחום הזה, ואם מישהו משקיע לא תמיד זה מצדיק את זה. לפחות לא את ההסתברות שקרנות קלאסיות היו מעדיפות שתהיה. מריה? כן, אני רק רוצה להוסיף שזה באמת תלוי בשוק, ואנחנו מדברים על non-invasive שהרבה מאוד פעמים הוא מכוון ל-B2C, ואז באמת השאלה מה פותרים, איך פותרים, עד כמה ה-value שם הוא קיים ונמצא, ואנחנו יודעים שמשקיעים, קרנות בדרך כלל פחות אוהבות להשקיע ב-B2C, במיוחד שזה מגיע עם hardware, ואם אנחנו מסתכלים על פתרון של בעיות גדולות, כמו שאמרו לפניי, בתחום הרפואה, it's a completely different ball game, מחקר אחר, מדע אחר, go to market אחר, הייתי מפרידה את שניהם לחלוטין. אוקיי, שאלה נוספת? כן, אז זה קצת בהמשך לשאלה הזאת, אם מדברים על פתרונות עמוקים שצריכים ביסוס מדעי יותר ככה חזק, איך אתם רואים את הקשר עם מחקר באקדמיה, בין סטארט-אפים שצומחים לבין מה שקורה באקדמיה, ובעצם האם אתם רואים מהניסיון שלכם איזה סטארט-אפים הצליחו בסופו של דבר, ומה היה הקשר שלהם למחקר האקדמי? איך הם יכולים להזין אחד את השני? אנחנו, 60% מההשקעות שלנו זה סטארט-אפים שהתחילו במחקרים אקדמיים, שזה נתון יחסית גבוה. אנחנו אפילו עושים דברים יותר מופרעים מזה. אנחנו עושים סקרייפינג של IP באוניברסיטה. אני עובר על בערך 1,200 מחקרים בשנה. ואנחנו כל שנה עד היום בחרנו IP אחד ובנינו סביבו צוות. ואמרנו להם, שלום, אתם חברה, והנה ההשקעה. אז אנחנו ממש עושים מה שנקרא venture building, ואוטוטו אנחנו גם הולכים לעשות את הדבר הראשון מבחינתנו, פעם ראשונה, לקחת כסף ולשים אותו במחקר, כדי שיהפוך להיות IP, שיהפוך להיות חברה שבה אנחנו נשקיע. אז אנחנו... איזה תחום, אם אתה יכול לציין? בוא נגיד, החברה שכבר בנינו זה חברת גלאים פורצי דרך חדשים לחלוטין, והשני זה משהו שמערב מיקרוביולוגיה והעולם האמיתי היומיומי שלנו, משהו סופר מעניין, אני לא אכנס לזה כרגע, זה המחקר שאנחנו הולכים לממן. אז אני מאוד מאוד מתחבר לעולם האקדמיה בתור מקום שבו מבשילות טכנולוגיות עם כדאיות, נקרא לזה, כלכלית מאוד מאוד נמוכה. בסוף האקדמיה היא לא כלכלית, וקוראים שם לפעמים דברים נפלאים, צריכים רק למצוא אותם. אני רק רוצה להוסיף עוד משהו על הדבר הזה, מסכים עם כל מה שאמרת, אני אתן דוגמה, אני ביליתי תקופה לא קצרה בסמסונג, לנסות לבנות שיתופי פעולה סביב טכנולוגיות כאלה, ואחד מהפרויקטים שלי היה סביב EEG, לנסות לבנות איזשהו ממשק שיכול לתת ערך למשתמשים של סמסונג, זה באמת wide consumer audience, כן? מה לא ניסינו לחשוב על איזה, ביחד עם חוקרים, יושבים PhDs בנוירוסיינס בקוריאה ועובדים על הדבר הזה. לחשוב על איזה קסדות קומפקטיות, לחשוב איך זה מתלבש לאוזניות אובר-איר, לחשוב איך זה נכנס לאירבאדס. ובסוף המסקנה הייתה, שגם בה בקושי הצלחנו לנתב, זה לקחת את הכסף הזה, מכסף לשיתוף פעולה עם סטארט-אפ, להפנות אותו להיות research grant, וזה בסוף הפך לכסף של גרנטים שבוחרים מעבדה הנכונה, שהולכת ולעשות מחקר בסיסי ואפליקטיבי, בשביל למצוא את הדבר הזה שאחר כך יוכל להיות מוסחר. המסקנה הייתה פשוט שזה לא בשל. זה עוד לא שם. מריה? כן, אני מסכימה עם כל מה שאמרו לפניי, אני גם אוסיף שהרבה מאוד פעמים, גם אם אתה לא לוקח את הטכנולוגיה שפותחה במעבדה או באוניברסיטה,
you're hiring people, או אתה משקיע ביזמים שבעצם מגיעים מהרקע האקדמי העמוק בתחום. נהדר. היי, שאלה למריה. היי, אני לילך רוט, נעים להכיר. אבל אני רוצה לשאול אותך, מה גרם לכם להקים קרן שהיא dedicated ל-mental health? יש כאלה בודדות בעולם, אני יודעת God knows I looked, כאילו, ויש באמת באמת ב-2019 כמעט לא הייתה, ב-2020, בתחילת הקורונה התחילו לצוץ בודדות. אני משערת שהייתה איזושהי השפעה של 7 לאוקטובר כישראלית או לשעבר או גם במקביל, אבל הייתי שמחה לשמוע על ההחלטה כי זה מאוד צער, אותי זה מאוד משמח, כי לא קיים כסף שהוא dedicated לתחום הזה. הייתי שמחה לשמוע מה גרם לכם להקים קרן בתחום. כן, אז קודם כל, ישראלית תמיד, זה במקביל, זה it's part of the identity. אז 7 לאוקטובר היה קטליזטור, זאת אומרת, הקרן הייתה אמורה להיות focused on mental and neurotech הרבה לפני 7 לאוקטובר, אבל 7 לאוקטובר הייתה מבחינתנו עוד צלצול, עוד סימן שצריך לעשות את זה וצריך לעשות את זה עכשיו. למה מנטל וניורו? אני מגיעה עוד פעם מעולמות ה-behavior, אבל בשנים האחרונות יצא לי לעבוד יותר ויותר עם חברות בתחום המנטל, ועם יזמים נהדרים שלא הצליחו לגייס בתחום הזה, כי כמו שאמרת, הרבה קרנות נרתעות מהתחום, והשותף שלי הוא חי ונושם ניורוטק כבר המון שנים, גם בתור יזם ובתור משקיע. זה היה מבחינתנו חיבור מאוד מאוד טבעי, כן, אין הרבה, אבל, you know, we're getting there. מריה, את רוצה שנייה להגיד על השותף שלך? ככה כמה מילים ש... אני אשמח, אני יכולה להגיד את השם. כן, אז השותף שלי בסרנדיפיטי זה אבי ירון, אני מניחה שהשם מוכר להרבה ממי שיושב בקהל, ואם לא, תעשו גוגל. אוקיי, שאלה אחרונה מהקהל. היי, אז אני לא יזם, אני יותר צעיר, סטודנט, ורציתי לשאול, אמרתם שיש לכם הרבה, לא אמרתם, אני יודע שיש לכם הרבה ניסיון, נפגשתם עם הרבה סטארט-אפים צעירים, ואני רוצה לשאול על העתיד, בעצם דיברנו גם על AI ועל כל התחום של המחשוב, ואני יודע שהתחום של נורוטק צפוי לעלות בהמשך, אחרת לא הייתם ממשיכים להשקיע בזה כנראה. אז איך אתם חושבים שהשילוב של AI ונורוטק יפתח את התעשייה הזאת, או האם אתם רואים כבר בשטח שילובים בתעשייה מהבחינה הזאת? אני חושב שלהגיד AI היום זה כמו פעם להגיד אני הולך להשתמש במחשב. AI הוא כלי היום. יש מעט מאוד עבודות באמת שהן, אבל יחסית לכמות ה-Buzzword AI שרץ בשוק, מעט מאוד מזה הוא באמת טכנולוגיות פורצות דרך משמעותיות שדוחפות את ה-AI קדימה, וזה בערך גם קורה איפה שיש המון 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 כספים, זה לא קורה בסטארט-אפים הקטנים. אני לא אומר שזה לא, אני אומר בדרך כלל, כמו בסטטיסטיקה. אז כל הנושא של נוירולוגיה ומוח וכיוצא בזה תמיד יהיה מעניין, אנחנו מתקדמים, אגב לא מעט בזכות כל הנושא של המשין לרנינג וכל זה, קצת מתקדמים בהבנה של מה באמת קורה שם בקופסה, אנחנו עדיין לא סגורים על זה, ואני חושב שזה בהחלט מאתגר ועם סיכונים נורא גבוהים, ומעטים הסטארט-אפים הטובים שיהיה כדאי להשקיע בהם, אבל זה נכון לכל תחום בכל סטארט-אפ. ו-AI, כמו שאמרתי, זה כלי, והוא אחלה כלי, והוא, כמו שמחשבים, קידמו את המדע בתחומים מסוימים, גם AI. אני רק יוסיף שבאמת כמו שאסף אמר, היום להגיד AI, לפני 3 שנים זה היה נחשב משהו רציני, היום אין מישהו שעושה משהו בלי AI, כי זה כל כך פשוט היום מבחינת ה-ChatGPT, אתה צריך חצי שעה ואתה, כמו שאחד הלקוחות שלי אומר, אני מומחה ב-AI, שאלה אותו מה אתה משתמש? ChatGPT. אז כולם היום מומחים ל-AI בהיבט הזה. אוקיי, מריה, גיא, רוצים להוסיף או שאסף כבר סיכם את זה? בסדר גמור. יופי. אז
אני חושבת שנסכם, נגיד תודה רבה לכולם. תודה מריה, תודה גיא, תודה אסף, תודה הילה. תודה ענבל. ותודה לכם שנשארתם עד הסוף, זה מדהים. תודה רבה שבאתם. תודה רבה. יופי. תודה רבה.